שלום לכל הברווזים, היום אני אראה לכם איך יצרתי את הלוגו הבא. אוקיי, לוגו בעצם ל-LBS, חברה לייעוץ ותזונה וכושר, חברה מאוד מוכרת, מאוד איכותית. אני הולך בעצם לפרק לכם את השלבים, להראות לכם איך בניתי את כל הסיפור הזה. כמובן אני מזכיר למי שעוד לא נרשם, תלחצו פה על ההרשמה, תירשמו לדה אקדמי, כדי שאני אוכל להמשיך להקליט לכם מדריכים מוזרים מאוד. קודם כל, כמו שאתם רואים, יש לי כאן את כל השכבות, ודבר ראשון, פירקתי בעצם כל חלק בנפרד. שנייה לפני שאתם עושים לוגו, תשאלו את עצמכם קודם כל מה הלוגו הזה מייצג בכלל, אם הוא משהו לילדים, אם זה משהו למבוגרים, אם זה הייטק, אם זה אוכל. כל דבר כזה אני מניח שיש לו משמעות קצת אחרת, לא רק בעיצוב, גם באנימציה. במקרה הזה אני רציתי ללכת פה על משהו יותר הייטקיסטי, גם דיברתי עם הלקוח, אז לעשות איזושהי שיחה קצרה. אז קודם כל לקחתי קצת זמן עם עצמי והסתכלתי בעצם על הלוגו הזה ורציתי לשאול את עצמי מה אני רוצה. אז רציתי לתת לו איזשהו מראה יוקרתי, נקי, עדין, משהו שבאמת יכול לעבוד עם המותג. והדבר השני, ראיתי פה את הנקודות האלה, הכחולות, וזה ממש הזכיר לי טעינה, לואודינבר כזה. זה גם משהו שיכול קצת לתת מראה יותר הייטקיסטי, של משהו שהוא מתעדכן כל הזמן. עכשיו חשבתי עם עצמי שאני יכול להנפיש את זה, ולגרום לזה בעצם להיראות ככה. אתם רואים את השלוש נקודות האלה, שבעצם של הטעינה. אני אפתח קומפוזיציה חדשה, 1920-1080, אוקיי? ואני אזרוק פה את הלוגו לבפנים. לפעמים הקלפצים מגיעים מפורקים מהאילוסטרטור, לפעמים לא. אני כרגע אסתדר בלי זה. אם תלחצו פה על הכוכבית, זה כמובן ישמור על הוקטוריות שלו, ואז נוכל להגדיל ולהקטין כמה שאנחנו רוצים. אני אישית משאיר את זה לסוף. אני יודע שצריך להיות רקע לבן מאחורה, אז אני אצייר את זה מסוליד. קונטרול Y, מי שלא זוכר, ונקרא לזה BG. שנייה לפני שאני מתחיל להנפיש דברים, אני קודם כל רוצה לשאול את עצמי, מה בכלל צריך לזוז? אם אני יודע שה-S יש לה אנימציה בנפרד וה-B בנפרד וה-L בנפרד, אני אצריק אותם לשלוש חתיכות. אם אני יודע שהם נכנסים כמקשה אחת, אז לא. לפני שאני אגע בכלל בפירוקים ודברים כאלה, כי זה סתם ייצר לי עוד עבודה. אז אני למשל יודע שאני רוצה את ה-S, B ו-L בצורה נפרדת. הייעוץ בתזונה וכושר, אני יכול לעשות את זה במקשה אחת. שתי הנקודות מימין, שתי הנקודות משמאל. אני אפרק כל אחד לצד שלה. אז קודם כל נתחיל בפירוק, אז יש לי פה 1, 2, 3, 3 חתיכות, 4, 5, 6, 6 שכבות אני צריך. קונטרול D, 1, 2, 3, 4, 5, מעולה. והחלק התחתון, טקסט, זה הייעוץ והתזונה, אני אשנה לו גם את הצבע, אני אעשה את זה סגול. לעבוד עם צבעים וסדר זה מאוד מאוד חשוב במיוחד בשלבים האלה, ואנחנו ניקח את המסכה ובעצם נתחום את זה לכאן, כדי שאם אני אבודד את זה, זה מה שנשאר לי. אוקיי, יש לי שליטה עכשיו רק בטקסט, וככה אני אעשה גם לאחרים. בואו נשנה לזה גם את השם, נקרא לזה dots right ו-dots left. אפשר לשנות להם גם את הצבע לכחול, ויש לנו את שלושת האותיות. זה פירוק טיפה יותר מורכב. בואו נתחיל רגע עם ה-L, אז אני אקח הפעם את הפן טול, נקרא לזה L, ונשנה לזה צבע לכתום. בואו ניקח את ה-S דווקא, אני אקח את ה-S, ובעצם אני רוצה לפרק אותו פחות או יותר כמעט עד הסוף. ומה שאני אעשה הפעם, כדי ליצור את ה-B ממש מאותו קו הפרדה של ה-S, אני פשוט אעתיק את המסכה, קונטרול C, אני אלך ל-B, קונטרול V, ואני אתפוס את השכבה הזאת, ואני פשוט אתפוס את שתי הקצוות האלה, ואמשוך אותם לצד שני. ככה אני יודע שהם מסתיימים באותה נקודה. כמובן שאני צריך רק לדאוג שזה לא יתפוס לי את ה-L ביחד. אז אני אוסיף פה עוד איזה שתי נקודות, כדי שאני אוכל לערוך את זה בצורה טובה. מעולה, עכשיו יש לי את ה-B, ותמיד תעשו גם איזושהי בדיקה, לפני שאתם מתחילים להנפיש הכל. נשנה לכולם את הצבע לכתום, שנדע שזה האותיות שלנו, המרכזיות. תעשו לכם איזו בדיקה, תראו שחתכתם הכל כמו שצריך. מגניב. אז יש לנו בעצם את הלוגו שלנו מפורק בדיוק לחלקים שאני רציתי. בואו נתחיל עם ה-S. אז קודם כל אני אעלים רגע את הכל, את הרקע אני יכול לנעול, ונפתח פה את הגריד של המרכז, שנראה איפה זה נמצא. ניקח את ה-Anchor Point לאמצע רק, ואני יודע שה-S צריכה להסתיים בנקודה הזאת, אז אני לוחץ פה על ה-Position, לוחץ פה על ה-Scale, U, ואני אקח את הקיפרמים האלה
לאמצע, ואני רוצה להתחיל אותה דווקא מהמרכז, ואולי קצת יותר גדולה. בואו ניקח את זה, נשכפל את זה לכאן. אוקיי, יפה. אז זה בעצם החלק הראשון, בסוף הוא יחזור לאותו מקום, אנחנו נתחיל בעצם מכאן. מה שאני רוצה לעשות זה לצייר את ה-S הזאת מימין לשמאל, בעצם שהיא תיבנה. אני יודע שיש הרבה אנשים שמשתמשים בסטרוק. אני דווקא אוהב ללכת לפן טול, לייצר בעצם את הקו מתאר, פשוט מאיזשהו שייפ שמכסה את הכל. פשוט יש לי יותר שליטה בזה, אני מרגיש לפעמים שבסטרוק יותר קשה לשלוט בהובעים שלו, ועם הפנטול בעצם יותר קל לי לשנות דברים, וגם אם זה אובי אחר כך, כמובן שאפשר לעשות את זה נורא נורא מדויק. אני כרגע פשוט אגדיל טיפה את האובי, אתם רואים מכאן, כדי שזה יכסה בעצם את הכל, ואני אשנה לזה את השם, אני אקרא לזה טרים אלפא. אני יודע שזה מה שישמש אותי בעצם לאלפא של ה-S עצמה. עכשיו אני אקח את ה-S, נפתח פה את הטוגל סוויץ' וטרק מט, נעשה פה אלפא מט, כדי שהוא יכסה את כל הצורה. נלך פה לתוך הטרים, נוסיף פה טרים פף, ועם החץ כרגע אין נמצא על 100, אז אני אעשה פה קיפרים, אני אוריד את זה ל-0, וכמו שאתם רואים, הוא מצייר לנו את ה-S שלנו. אז אנחנו נתחיל את זה מ-0, ונלך נגיד 20 פרמים, נראה לי זה מספיק, נלך פה ל-100. אוקיי, יש לנו את הבנייה של ה-S, אפשר לעשות פה איז, שיהיה לנו פה בנייה קצת יותר פחות ליניארית במהירות. מעולה. אז מה שאני רוצה לעשות בעצם, לקחת אותה שמאלה ולפתוח את ה-B. אז אני אקח את הקיפרים שלי בחזרה לכאן, והנה היא בעצם זזה לכאן, אבל מה שקורה זה שהטרים, אם אני אדליק אותו אתם תראו, הוא נשאר באותו מקום, ואז שה-S הולכת ימינה, כבר הטרים שלי לא מכסה את האזור שה-S צריכה להיות. אז אני אפתור את זה פשוט בזה שאני אחבר עם parent את הטרים לתוך ה-S, ואז אתם רואים, גם השכבה של הטרים הולכת ביחד עם ה-S. מעולה, בואו נעשה את זה גם, ניתן פה F9 שיהיה פה איז, יש לי את הבנייה של ה-S, זזה הצידה, אולי זה מרגיש לי טיפה איטי, אז אני קצת אתמצם בין הקיפרמים. עכשיו בואו נפתח את ה-B ונראה שנייה איפה היא ממוקמת. אוקיי, אז אני רוצה שה-B דווקא היא תתחיל בצד ימין. בואו ניקח שנייה את זה קצת ימינה. Position. ורק בסוף שלה כאן, מתי שה-S מגיעה לצד, אז ה-B תסתדר לאן שהיא צריכה. אז בנקודה הזאת אני פשוט אגרור את ה-B. זה מרגיש דווקא מגניב. הדבר האחרון שנשאר לי לעשות הוא בעצם לדאוג שלא יראו את ה-B לפני שבעצם ה-S הולכת למקום שלה מצד ימין. מה שאני אעשה, אני אעצר פה סוליד שהוא יהיה לי גם סוג של מסכה, סוג של אלפא, בואו נקרא לו אלפא, אלפא for B. תמיד תקפידו על השמות, זה יעזור לכם אחר כך להבין איך הכל נראה. הצבע פה פחות קריטי כי זה לפי פיקסלים, אפשר לשים את זה מעל ה-B ואפילו להעלים את השכבה. יופי. אני אקח את אלפא שלי ואני אעשה פה מסכה שתהיה רק באזורים האלה, ואני אגיד לאות B בעצם לראות רק דרך השכבה שמעליה, שזה אלפא שיצרתי, כדי שהיא תהיה רק בתיחום הזה, אוקיי? רק באזור הזה. אז נלחץ על ה-B ונעשה פה אלפא מת. אפשר כמובן עוד קצת לשחק פה עם המעבר, אתם רואים הסקל של ה-S כרגע זה על 147. אז אני יכול לעשות אנימציה גם כאן, שזה מתחיל מ-147, ורק כאן זה מגיע בחזרה ל-100. זה לא חובה, זה דברים שאתם יכולים לנסות, לראות עם עצמכם. אני חושב שסך הכל זה מוסיף, בואו נעשה פה גם F9, שיהיה לנו פה איז. בואו נחזור חזרה ל-L, ומה שאני אעשה עם ה-L, אני אעשה את מה שעשינו עם הטרים בהתחלה של ה-S. אני רוצה גם לצייר אותו, כמו שציירנו פה את ה-S. אז אפשר לעשות את זה בערך מכאן אפילו, לא חייב שהכל פה יסתיים. אז אני הולך לאות של ה-L שלי, בואו נדליק אותה ונראה איך היא נראית. ניקח את זה קצת ימינה, אנחנו צריכים שזה יתחיל מכאן, ואני גם פה פשוט אצייר פה שייפ שמכסה את כל האות, ואני אשים אותו מעל ה-L, ובואו נקרא לזה טרים אלפא גם, ואני לא צריך עוד פעם לשים את הטרים, אני יכול פשוט לקחת מכאן, Ctrl C, ללכת לטרים הזה, Ctrl V,
וללכת לאל כמובן, להגיד לו אלפא מטרים אלפא. זאת אומרת, תראה רק דרך השכבה שמעליך, ואז אנחנו מקבלים גם את הבנייה הזאת. ניקח את זה קצת שמאלה, בואו נראה את זה רגע. אוקיי, אני רק רוצה טיפה למהר את זה, אז אני אצמצם פה בין הקיפרימים. כמובן שאפשר קצת לחזק פרוגרפים ואנימציות, אבל בשביל הדוגמה שלנו זה מספיק מובן. ברגע שסיימנו, בעצם ילך לנקודות שלי, ומה שראיתי בנקודות פה שמאוד אהבתי, זה את באמת ההרגשה שיש פה איזושהי טעינה. אני אקח רגע את הנקודות האלה, אני אעשה להם קונטרול D. בואו נשנה לזה את הצבע לצהוב, ישים את זה באמצע, אז אני אפתח שוב פעם את המרכז. אפשר גם להשתמש ב-Align כמובן. רק כשאני רוצה להפריד ביניהם, אז אני אעשה עוד פעם קונטרול D, ואחד זה יהיה העיגול הקטן, ואחד זה יהיה העיגול הגדול. ניקח את העיגול הקטן, נשכפל אותו עוד פעם לאמצע, ועוד פעם פה לצד, וניקח את העיגול הגדול, נקרא לו אפילו Big Dot, ואני אשים אותו מעל כולם. למה אני עושה את זה? כי אני רוצה בעצם שהוא יוכל כל פעם להיות בנקודה אחרת, ואז תהיה לנו את ההרגשה שמשהו פה נטען. קודם כל בואו ניקח את כל הדברים האלה קצת ימינה, כי הם מתחילים רק אחרי שכל הדברים האחרים מתחברים. יכולים להתחיל גם מפה האמת. רוצים שהעיגולים האחרים ייכנסו אחד אחרי השני. אז יש לנו את זה, את זה ואת זה. אוקיי, אתם יכולים כמובן לעשות להם אנימציות של סקל אולי. אני חושב שגם לפעמים קאטים זה משהו שיכול לעבוד. אוקיי, יש לנו את זה. ומהנקודה הזאת אני רוצה להכניס את העיגול הגדול. פוזישן, אני אשים אותו קודם כל כאן, שיחסה את הנקודה הראשונה, אז אחרי 3 פרמים, אני אקח אותו לכאן, 3 פרמים אני אקח אותו לכאן. עכשיו, אני לא באמת רוצה את המשיכות האלה שלו מימין לשמאל, אני רוצה שהוא יקפוץ בקאט ממקום למקום, אז אני אסמן את כל הקי פרמים, קליק ימני, טוגל הולד. אוקיי, ככה הוא בעצם קופץ לי מנקודה לנקודה, ואני פשוט יכול לשכפל את זה עוד פעם, קונטרול C, קונטרול V. כל הקיפרמים, ועוד פעם נראה לי שזה כבר יהיה מספיק, בואו נראה איך זה נראה. אוקיי, אז יש לנו את החלק הזה של הטעינה, ובעצם מהחלק הזה מה שאני רוצה לעשות, לקחת את שתי העיגולים האלה ובעצם להוציא אותם מהמרכז לצדדים. אז אני אקח את שתי העיגולים האלה, אוקיי, ופוזישן. אני רוצה לסיים בנקודה הזאת, אז אני אקח את זה קצת קדימה. נקודות השמאליות, נביא אותם פה לאמצע, וניקח את הנקודות הימניות, נביא אותן גם לאמצע, ובנקודה הזאת אני לא רוצה לראות יותר את הטעינה שלי, אז אני אחתוך את השכבות, גם איז, F9. מעולה, והדבר האחרון שאני רוצה לעשות הוא באמת להכניס את הטקסט. אז זה הזמן לחשוף אותו, נסמן את הטקסט, נביא אותו לכאן. אז אני אפתח את המסכה של הטקסט, נעשה פה קיפרם, F9 שיהיה פה איז, ובאמת כאן בהתחלה אני רוצה את המסכה עד לפה, אני לא רוצה באמת לראות את האותיות שלי, אז צמצמתי אותה. אפשר קצת לסדר את הקיפרמים שלא יעלו אחד על השני, מעולה. כמובן שאפשר להמשיך ובעצם לדחוף את זה קדימה. תזכרו תמיד שלא כל אנימציה מתאימה לכל הלוגו. אל תעשו אף פעם משהו שנראה לכם מגניב, אבל לא בהכרח מתכתב עם הלוגו והמותג עצמו. תודה שצפיתם, אני מזכיר לכולם, מי שעוד לא נרשם לערוץ, תלחצו פה על הסאב, תירשמו לדאקדמי, נתראה בסרטון הבא.